זה לא מכסף. כל הדתות אומרות שאין אמת. איך אפשר לדעת שהיהדות היא הדת הנכונה? קוראים לזה בעיית האימות באלף. איך אני יכול לדעת שתיאוריה מדעית אמת? איך אני יכול לדעת שכל ידיעה היא אמת? הרי יש חילוקי דעות. זו שאלה מאוד כוללת. ויש כמה תיאוריות לגבי זה. הרי מדובר איפה שהיהודים נמצאים באסלאם ובנצרות. בארצות רחוקות, מזרח הרחוק וכולו, יהודים לא שרדו. כי זה יותר מדי רחוק מהתורה. יותר מדי אלילי. האסלאם הוא לא אלילי. הנצרות היא אלילית, אבל היא מתחפשת באמונת הייחוד. היא מכריזה על אמונת הייחוד. אבל האחרון, כל כך שפל וגס, אי אפשר לתאר. אומר רב יוסף אלבו, בהקדמה לספרו, ספר עיקרי. איך הנצרות טוענת שהיא אמת? כי התורה אמת. אבל האל שינה. ואיך המוסלמי אתה אומר שאתה אמת? כי התורה אמת אלא מוחמד שינה. אם כן, שניכם מסכימים שהתורה אמת. אבל אתם טוענים שהשם שינה. תוכיח. אני לא צריך להוכיח שהשם לא שינה. אתה צריך להוכיח שהשם שינה. המוציא חברו וחברו עליו הראייה. אם אני טוען שהסוודר שלו שלי, אני צריך להוכיח שהוא שלי. הוא לא צריך להוכיח שהוא שלו, כי הוא מוחזק. מה, האל פתאום משנה דעתו? הוא באמת. נוסף לך, בספר הכוזרי בהתחלה, מה אתה אומר, אדון הנוצרי? הייתה בחורה, נכנסה להיריון וילדה את האל. הוא אומר, אף פעם לא שמעתי כל כך הרבה שטויות למטר מרובע. הבחורה נכנסה להיריון מהאל וילדה את האל. יאללה, יאללה, נו באמת. איזה שטויות הדברים האלה. ואתה, אדון המוסלמי, יש לך הוכחות? כן, הקוראן הוא בערבית מאוד יפה. כלומר, האל מדבר ערבית יפה. זה בטוח שאם האל מדבר ערבית, זה ערבית יפה. זה הוכחות. הקוראן מלא אלימות. מלא תאוות נשים. זה דת השם. מוחמד, מותר להתחתן עם 4 נשים, להתחתן עם 15, קיבל אישור. זה דת אמת.
התחתן עם אשת איש. המלאך גבריאל ביטל את הקידושין. זה דת אמת. הקוראן מתחלק לשני סוגים. דבר שלוקחים מהתנ״ך ומהמדרשים, ועלילות הנוצרים, המוסלמים, של רצח וניאוף. יש הוצאות מדעיות של הקוראן. פה חידושים, פה מקורות. כמובן, ההוצאות האלה מאוד מביכות את האינטלקטואלים המוסלמים. כלומר, כמעט אף אחד. כי הם לא אינטלקטואלים. הנצרות, הם שפכו דם כל כך הרבה. זה דת אמת. לא בגלל שהיו מותקפים, שפכו דם. לא רק דם יהודי, דם נוצרי, קתולים, קתולים, פרוטסטנטים, קתולים, קתולים. זה נורא ביום. זה דת אמת? נו באמת. רואים שזה מוכחש מעצמו. הוא לא מדבר על השטויות של המזרח הרחוב. הארץ יש הכי הרבה אונס קבוצתי, זה הודו. פעם אפילו עשו את זה באוטובוס. אז תרדו מאיתנו. לצערנו, כל הדתות מלאות שטויות ושחיתויות. הדת היחידה, אומר רבי יוסף אלבו, אומר, אגב, תיתכנה, הוא אומר, כמה דתות אמת. לא לגבי העקרונות, אלא לגבי למעשה. גם אצלנו. זה לכהנים, זה ללוויים, זה לישראלים, זה לאיש, זה לאישה, זה לילד, זה לילדה. זה יכול להיות. הוראות שונות לאנשים שונים. אבל לא עקרונות. אל אחד, שניים, שלושה אלים. זה לא יכול להיות. אחרי סריקה, אומר רבי יוסף אלבו, יש רק דת אחת אמת, מלבד היהדות, שבע מצוות בני נוח. זה בשביל גויים. דברים יפים מאוד. או למד אלף מצוות בני נוח, כי צריך להוסיף כיבוד הורים, צדקה וכן הלאה. זה לא הצליח. עד היום הזה לא הצליחו בעולם. הרבה ניסיונות היו להקים דת של בני נוח. עונם עכשיו אומרים, יש יוזמה חדשה, ויש, כמה יש שהצטרפו. הרבה, כמה זה הרבה? 600, בסדר. אבל יש בעולם מיליארדים. למה זה לא הולך? זו שאלה טובה מאוד. אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. טוב, עד כאן. איך יודעים שהתורה היא אמת ולא השטויות שלהם? אז כמובן יש שאלה. ואנשים מאמינים לשטויות האלה? מה הם טיפשים? תשובה. חלק הם לא מאמינים, אבל לא רוצים לפתוח את הפה. וחלק מאמינים כי זה נוח להם. נוח להם להאמין ש... ישו הנוצרי ביטל כל המצוות, זה נוח להם. איך נדע מה התפקיד של כל אחד ואחד בעולם הזה? לא תפקיד כללי, אלא תפקיד אישי. תפקיד כללי ברור, לעבוד את השם תורה ומצוות. אבל מה התפקיד האישי? האם אני צריך להיות לומד תורה? מהנדס חשמל, קצין, ראש ממשלה, רק אם יש תלמיד וראש ממשלה, לזכור את החבר'ה, בסדר. נטייה, כישרון, צורך. אם יש לי נטייה לדבר מה, כמובן נטיית אמת, לא נטייה אופנתית. שזה האופנה להיות רופא, אני אהיה רופא.
נטיית אמת, כישרון, אני מוכשר, אני מצליח, אם לא, לא אוכל לעשות כלום. נדבר על המקצוע. וצורך. אם אין צורך במקצוע הזה, אז בשביל מה? אחד אמר לי, אני רוצה לעלות מרוסיה. אמצע עבודה. מה המקצוע שלך? פרופסור לפילוסופיה רוסית. לא תמצא עבודה. ואשתך? פרופסורית להיסטוריה רוסית. שם נפגשתם, אה? כן. והוא אומר, יצחקו על הילדה שלי בגלל המבטא שלה? לא. אז אני עולה. פה לא צריכים פרופסור להיסטוריה רוסית, לפילוסופיה רוסית. להיסטוריה של הפילוסופיה הרוסית, לא זוכר. כמובן, תפקידו של אדם עלי אדמות, זה לא רק פרנסה. זה כל מיני דברים. דברים טובים שהוא מתנדב. אחד עוזר לעניים, אחד לחולים. אחד מקים כל יום ארבע יישובים. וכן הלאה. שוב, לפי הנטייה, לפי הכישרון. אם לא יש לו נטייה וכישרון, סימן שזה רצון השם. שירות, כן. אתה אומר שעם ישראל נכשל בשפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. זה הקושיה. אז הוא... כמו לא פחות... כן, כמוהם. נכון, אבל הוא נענש על זה. הוא לא קיבל לגיטימציה. הוא לא עשה את זה בשם הדת. הוא עשה את זה נגד התורה. התורה אוסרת זה וזה וזה. אלא הוא חטא. אז הוא נענש בגלל המחצו. אז מה זה דומה? יתר על כן, נכנסנו לארץ. יהושע בן נון הציע שלום. אם אתם רוצים שלום, אתם רוצים ללכת, אתם רוצים מלחמה, אנחנו נחזיר מלחמה. אנחנו לא... אומר הרמב״ם, אנחנו לא לוחמים נגד אף עם. בלי להציע לו שלום. לכן, מה שאתה אומר זה נכון לגבי אנשים, אנחנו מדברים לגבי הדת. מה היחס שלנו לשירות הלאומי? זו שאלה של בנות, אבל גם הם בני אדם, לפי רוב שיטות הפוסקים. האם חובה רצוי? אין חובה, לא כתוב בתורה. אתה חייב לעשות שירות לאומי. כתוב בתורה, אתה חייב לעשות חסד. ושירות לאומי זו צורה מסודרת לעשות חסד. מה, כל בת תלך לבית ספר ותגיד, אולי יש פה ילד שצריך עזרה וללמוד לקרוא? כן, זה, לא, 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 זה מסודר. שנת חסד. קושיה, אבל כל החיים היא תעשה חסד. ודאי כל החיים היא תעשה, אבל שנה מרוכזת רק לזה. לומר שזה חובה דווקא ככה, אי אפשר לומר. אם אחת רוצה להיות רופאה, אל תעשי שירות לאומי, אל תלמדי במדרשה. זה ייקח לך 7 שנים, 10 שנים. תעשי חסד כל החיים, רופאה. לכן, זה חסד, זה טוב. אבל יש שירות לאומי שהוא לא חסד. פקידה בבית המשפט. שטויות. זה לא שירות לאומי. זה גם לא צנוע, פירו.
אז למה אתם צריכים בת? זה חוסך כסף. נו, באמת, אין לכם כסף שם? נו, באמת. או במשטרה, שירות לאומי, אין לכם כסף? אבל אם צריך לעזור לילדים, זה לא קשור לכסף. הרבה ילדים בארץ לא יודעים לקרוא. הרבה ילדים בכיתה א', מסכנים. קשה בבית, הורים קשים, או אין מה לאכול, או. בת שירות לאומי, היא מצילה אותו. אם מחר כל בנות ישראל יעשו שירות לאומי, במקום צבא, במקום חרדים שלא עושים, כולם, תוך כמה שנים אפשר להציל את כל הילדים של עם ישראל. להפוך אותם לילדים שיודעים לקרוא, מצליחים במקצועות, מאושרים, שמחים, צדיקים. כמובן, צריך ללכת למקום כשר. לא מקום מעורב, נו, הנה. האם נכון לעשות שירות לאומי במקום שהחברה בו מעורבת? ודאי שלא. אסור מעורב. לא עושים מצווה על ידי עבירה. מצווה באה בעבירה. ידוע. אז מה יהיה שם? אז לא יהיה. מה אני יכול לעשות? יש מיליארדים של מצוות, אני לא יכול לעשות את כולם. אני עושה מצוות בדרך כשרה. מה שיהיה אפשר לעשות בדרך כשרה. הקדוש ברוך הוא ימצא פתרון. השם אמר. משה רבינו לא רצה לצאת למצרים. התווכח, ריבונו של עולם, התווכח. אמר לקדוש ברוך הוא, אהרון בא לקראתך ושמח בליבו. אוקיי, אני הולך. יצא מרצע מן השק. משה רבינו פחד שאהרון ייפגע, שהוא נבחר ולא אהרון. כמובן, יבוא אהרון, יחייך, אבל מה בפנים? השם אומר, שמח בליבו. שמח בליבו? אני מסכים. טוב, אני הולך. הוא לא הולך למצרים, הלך ליתרו. כלומר, יתרו, אני יכול ללכת למצרים? כן. נשבע ליתרו שלא הולך ולבקש רשות. אז בגלל איזה יתרו הוא לא ילך? בגלל איזה יתרו הוא לא ילך. אדם צריך לקיים הבטחה. נקודה. אז מי יציל את עם ישראל? שהקדוש ברוך הוא ימצא משה רבינו אחר. לא עושים מצווה על ידי עבירה. יש שלוש אפשרויות. מי שעושה מצווה על ידי עבירה, יש לו מצווה ויש לו עבירה. יותר חמור, אין לו מצווה בכלל. יותר חמור, המצווה הופכת לעבירה. גם צבא מעורב בעבירה. אבל לא, הם לא שאלו. אבל א', צריך ללכת ליחידות בצבא שהן כמה שאפשר תורות, נקיות, צנועות וכו'. אבל אני דווקא רציתי יחידה א' ולא יחידה ב', אז רצית. יראת שמיים יותר חשוב מכל. ב', צבא זה צבא. מה נעשה? יש בצבא אשת יפת תואר. אז מה תגיד לצבא אויב? אנחנו מוכנים להילחם נגדכם, אבל בתנאי שהצבא שלכם לא מעורב. אז תגידו לכל הנשים שמלוות את הצבא כדי לפתות אותנו ללכת הביתה. אז מה אתה מציע? אין מה לעשות. ואם בסוף הוא מתאהב אשת יפתו, אז הוא יתחתן איתה. מה נעשה? צבא זה לא טיול בני עקיבא, זה פיקוח נפש. אפשר, כמו שאומר החרדים, לא ללכת לצבא. ואז כל הבעיות תיפתרנה. כי כל עם ישראל יהיה תחת האדמה, ושם לא חוטים, לא פושעים, ממש כזה. גן עדן. אז אין ברירה. צבא חייבים. אלא יש שמירה אלוקית. אדם עושה מצווה, השם שומר עליו. סך הכל צה"ל זה צבא הכי מוסרי על פני כדור הארץ. זה בבסיסים צבאיים בעולם, צמוד להם בית זונות. כשחייל משתמם, אצלנו בארץ יש דבר כזה? לא. הולך הביתה, שלום אשתי, לך לשטוף כלים, לך לשטוף את הילדים, לך לשטוף... כן, כן, המפקדת, כן. אבל אני סגן אלוף, בשבילי אתה לא סגן, אתה אלוף, אתה תשטוף כלים. כן, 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 המפקדת. פעם הייתי במילואים, בג'יפטליק, זה על הירדן.
תפקיד שלך, אומר המפקד, כן מפקד, אתה עומד פה עם משקפת, צופה למחנה הירדני ממול, ואתה רושם הכל. מסכן. אני צריך להסתכל אליהם ולרשום. אבל פקודה זה פקודה. אז אני רושם הכל. בא מסעית, שופכת בנות שמתפשטות, שנכנסות, מתפזרות באוהלים. אני רושם, זה התפקיד שלי. באה מכונית יפה, יוצאת אישה יפה, מלובשת יפה, אוהל קצינים. כמו פה בישיבה, יש סתם שולחן, שולחן רן. אבל זה אותו אוכל. זה בעיה, זה בעיה. אני צריך להוסיף. אז אני רושם, בצהל יש דבר כזה, מטורפים. לכן, אבל הסבא אין ברירה. אגב, בצהל גם הורגים, שמעת? הורגים אויבים. לא תרצח. בצבא, שפיכות דמים מותר, גילוי עריות, כל בתנאים מסוימים, וגם עבודה זרה. אין מה לאכול, מותר לאכול, מעצי אשר. טוב. כן. מה נחשב מקום מעורב? אם יש לכאורה עמדות טלפון, מחיצות בין לבין, אין לך שום לכאורה קשר. עמדת טלפון. מה נחשב מקום עבודה מעורב? מקום עבודה מעורב, הכוונה שיש קשרים של ידידות. ידידות אסור. נימוס, כן. ולא, אתה הולך למשרד ואתה צריך לקחת את זיניה, יש שם מזכירה. טיפשה. צריך נימוס, אבל לא ידידות. יש דוגמה לזה. אסור לומר שלום לאישה. זה גם מובא בספר מידות הראייה בסוף, ערך צניעות. אסור לומר שלום לאישה. זה ידידות. בגמרא קידושין לעין, אסור לומר שלום לאישה, כי היא תענה שלום, וכל באישה ערבה. אבל חשבתי שכל באישה ערבה זה רק לשיר. אז חשבת, לא נכון. הרשב"א ברכות כ"ד דלת מסביר. תלוי באיזה ניגון היא אומרת שלום. אם היא אומרת שלום, אין בעיה. אם היא אומרת שלום, אז זה כל מי שאומר. מותר לצבוע מנדלה בשיעור של רב. ווסס מנדלה. חוברת עם ציורים. באמצע שיעור. באמצע שיעור של רב או לא של רב, אסור לצבוע מנדלה. זה לא מנומס. זה גניבת דעת. יכול להיות אישה, אם היא לא סורקת בשיעור של הרב, היא נרדמת. טוב, זה מיוחד. אבל בזמן שיעור, מקשיבים לשיעור, לא כותבים, לא סורגים. לא שותים קפה, אלא אם כן אדם בלי שותף קפה הוא נרדם. לא אוכלים ארוחת בוקר, לא אוכלים ארוחת צהריים. אז למה פה אוכלים? לא. אסור לאכול בזמן שיעור, אבל מצווה ללמוד בזמן אכילה. זה משהו אחר. ודאי שזה לא, זה לא מנומס, זה גניבת דעת. נכון. כשלומדים תורה, לומדים תורה ולא שותים קפה. צריך ללמוד תורה, ברכות כף, כמו במתן תורה. בהמה, בירה, ורטט ובזיעה. ואתה חושב שבזמן מתן תורה ישבו ושתו קפה? נו, באמת. אני מבין, יש ספרדים, סליחות, סליחות 10 שעות, אז אם ישתו קפה ירדמו. בסדר, זה צורך, אבל סתם ככה. אתה רוצה לשתות קפה,
תשתה לפני השיעור, אחרי השיעור, לא בזמן השיעור. מה זה פה? גם אם הרב מרשה או לא יודע מה. מנדלה. חשבתי, מנדלה זה מישהו בדרום אפריקה, לא? זה מנדלה. זה מנדלה. מנדלה. עם סגול? כן, לא? של הידוע. מה ההבדל בין החטאת זרע עמלק לבין נאצי? תשובה. אם עמלק היה מושיט יד לשלום, לא היינו עושים לו שום דבר. כידוע, הוא תקף אותנו. אנחנו יוצאים ממצרים. לא ביקשתי שום דבר, כלום מכלום ממנו. אין אפילו ויכוח טריטוריאלי. מתנפל עלינו. עכשיו, יש מצוות מחיית עמלק, אבל אם הוא יכול לעשות שלום, אנחנו עושים איתו שלום. אני מכיר אנשים אישית מעמלק, אפילו רמים בישיבות, מבני בניו של אמן לימדו תורה בבני ברק. אנשים טובים. ב', הרמב״ם מסביר במורה נבוכים, שכל האנשים של התורה, זה לאו דווקא בגויים, גם יהודים, מות יומת, מלא מות יומת. ומלכות, מלא. אומר הרמב״ם, זה הרתעה. זה לא כדי שזה יעשה. בזכות ההרתעה, זה לא יקרה. הוא אומר, חומרת החטא, חומרת העונש, נמדדת על פי 4 אמות מידה. חומרת החטא, תפוצת החטא, קלות ביצוע החטא, עוצמת היצרים מביאים לחטא. אם החטא הזה הוא חמור, עונש חמור, אבל איך זה חמור? בית, תפוצת החטא. אין חטא נדיר פה ושם כל 100 שנה, עזוב. אבל אם זה כל הזמן, צריך הרתעה חזקה. קלות ביצוע החטא. גונב נעלם, קלות, צריך הרתעה חזקה, ועוצמת היצרים. על פי זה הרמב״ם מסביר את הדירוג בעונשים, אבל זה הרתעה, זה הכי טוב. מדינת ישראל, מאז מלחמת יום הכיפורים, אין מלחמות, הרתעה. חזקיהו מלך יהודה, קראו לו שרף מעופף. מה זה שרף מעופף? היה בן אדם כולו קרח. אמרו לו, מה קרה לך? הייתי ביער ופגשתי נחש שנקרא שרף יעופף. מעופף. ומה הוא עשה לך? כלום. רק ראיתי אותו, התפרקתי לגמרי, איבדתי כל השיער. זה הרתעה. חזקיהו מלך יהודה, היה לו כוח של הרתעה. מה? כוח הרתעה. חזקיהו מלך יהודה. זה הכי טוב. ולכן כל האנשים של התורה, זה לא בשביל לעשות, זה בשביל להפחיד. כמובן, אם אין ברירה עושים, אבל סך הכל לא עשינו. איך אומר אחיו שנפל בקרב? מלכי חסד הם. כלומר, גם הגויים ידעו. לא אחיו, אחיו זה מלך שלנו. בן הדד. גם בן הדד יודע שמלך רשע כמו אחיו הוא מלך חסד. גם הגויים ידעו. ולכן זה לא קושי. אנחנו אף פעם לא הרגנו בן אדם בגלל שהוא לא רצה להיות יהודי.
אלא מי שרוצה להיות יהודי, הרגו אותו. בקורס גיור ובבית דין, אנחנו מכריחים אנשים להיות יהודים? לא. שום דבר. הוא לא רוצה. חסידי אומות העולם, יש להם חלק לעולם הבא. לנצרות זה לא כך. מי שנוצרי, יש לו עולם הבא, גם אם הוא רשע מרושע. ומי שלא נוצרי, והוא צדיק הדור, אין לו עולם הבא. ספר, מלך הכוזר מתלונן על זה. מה זה? אדם הוא לא נוצרי, הוא לא מוסלמי, הוא אדם טוב, ויש לו עולם הבא, ונוצרי רשע מרושע, אבל הוא אמר, אני מאמין, קרדו, יש לו עולם הבא, אף לא עולם הבא, זה לא יכול להיות הדתות שלכם. אמר, עשינו זה לא ככה. אנחנו לא מכריחים אף אחד. מוכנים לחיות בשלום מאז ועד היום. אנחנו לא... זה לא נכון. אלא צריך להבין מי זה המלאק. המלאק זה היטלר. היה צריך לקחת נשק ולחסל את כל גרמניה או כל נאצים. אלא לא עשו. לא רק שלא עשו, אלא האמריקאים השקיעו מיליארדים לשקם את גרמניה. קראו לזה תוכנית מרשל. זה מזכיר לי מילתא דבדיחותא, וזה אסיים. שני יהודים מדברים על הספסל, ביידיש, ווס. יש לי רעיון. כדי לסכם כלכלת מדינת ישראל, זה אחרי קום המדינה, מצב כלכלי מאוד קשה, כן. ווס, נכריז מלחמה באמריקה, נפסיד במלחמה, ואז הם ישקמו את מדינת ישראל. לא, זה לא רעיון טוב. למה? מה יהיה אם אנחנו ננצח? טוב, זה בדיחות של היהודים ביידיש. טוב, עד כאן.